Good evening and welcome to the online gallery opening for the Jewish Lens 2022, run by Anu Museum of the Jewish People. Our names are Michal Weiss and Asaf Gamzu, and we are from the Koret International School for Jewish Peoplehood Studies. As you may have noticed, the name of the museum has changed from Bet Hatfutzot to Anu, Museum of the Jewish People. ערב טוב וברוכים הבאים לפתיחת הגלריה של תוכנית העדשה היהודית 2022 באנו, מוזיאון העם היהודי. אנו מיכל וייס ואסף גמזו מבית הספר הבינלאומי על שם קורט ללימודי העם היהודי. השם שלנו השתנה, בית התפוצות הפכנו לאנו, מוזיאון העם היהודי. This year, we had 21 countries participating in the Jewish Lens. Please wave when we say the name of your country aloud. השנה השתתפו בעדשה יהודית נציגים מ-21 מדינות. בבקשה נופפו בידכם כשנקרא במדינה שלכם. ארגנטינה. Belgium. ברזיל. Chile. קולומביה. Hungary. ישראל. Italy. קזחסטן. Lithuania. מקסיקו. Moldova. פרגוואי. Russia. ספיין. Ukraine. USA. Canada. אוזבקיסטן. and Venezuela. We are very excited to be here with students, teachers, and families from around the world. So depending on where you're at right now, good morning, good afternoon, or good evening. We would also like to welcome all of the honored guests who are with us today. Please wave as we introduce you. אנו נרגשים מאוד להיות כאן עם תלמידים, מורים ומשפחות מרחבי העולם. הרשו לי לברך אתכם בבוקר טוב, צהריים טובים וערב טוב. אנו מברכים את כל אורחי הכבוד שנמצאים איתנו כאן היום. בבקשה הרימו יד כשאציג אתכם. ציון עוזרי, founder and creative director of the Jewish Lens. ציון עוזרי, האומנותי של תוכנית העדשה היהודית. שולה בהט, CEO of Friends of Anu America. שולה בהט, מנכ"לית ידידי אנו אמריקה. Gloria Golan, Executive Director, Friends of Anu America. גלוריה גולן, מנהלת בפועל, ידידי אנו אמריקה. Gusti Yoshua Braverman, Head of the Department of Irgun and Israelis Abroad, World Zionist Organization. גוסטי יהושע ברוורמן, יושבת ראש המחלקה לארגון וקשר עם ישראלים בתפוצות, ההסתדרות הציונית העולמית. Ivana Ratner, Head of Film and Media in the Ministry of Education. איוונה רטנר, מפמ"רית קולנוע ותקשורת במשרד החינוך. Meital Khofi, Regional Instructor in the Unit for Teenage Advancement on behalf of the Ministry of Education. מיטל חופי, מנחה מחוזית ביחידות לקידום נוער מטעם משרד החינוך. Nadia Epstein, Director of Sunday Schools Program, Jaffe. נדיה אפשטיין, מנהלת פרויקט בתי ספר יהודיים יום א', הסוכנות היהודית לארץ ישראל. Veronica Dvorkin, Director of Chefziba Program, Ministry of Education. ורוניקה דבורקין, מנהלת תוכנית חפציבה במשרד החינוך. Members of our judging committee, Zion Ozeri, Rabbi Adam Drucker, Irit Shapira Meir, Davina Zaguri, Yaniv Nachmias, Rodrigo Weiner, Naama Cohen Ashkenazi, Alex Tabak. חברי ועדת השיפוט שלנו, ציון עוזרי, הרב אדם דרוקר, אירית שפירא מאיר, דבינה זגורי, יניב נחמיאס, רודריגו ויינר, נעמה כהן אשכנזי ואלכס טבק. Thank you all. Let's hear a pre-recorded message from Dan Tadmor, CEO of Anu Museum of the Jewish People. ועכשיו נשמע כמה מילים מדן תדמור, מנכ"ל אנו, מוזיאון העם היהודי. Hello, I'm thrilled to be with you for the award ceremony of the Jewish Lens Photography Competition. אני נרגש להיות איתכם לאירוע סיום של תחרות העדשה היהודית. This year we had participants from 60 institutions across 21 countries. השנה היו לנו משתתפים מ-60 גופים ומוסדות על פני 21 ארצות. I'd like to thank all our esteemed partners. תודה לכל שותפינו היקרים. First and foremost, my dear friend, visionary photographer, Zion Ozeri, who founded this program. The Covenant Foundation for its generous support, Jewish Agency, World Zionist Organization, and of course all the wonderful, talented participants. וכמובן תודה
לכל המשתתפים המוכשרים והנפלאים. I'm especially excited to introduce our team at the Koret School. Marta Mazzo, Tammy Sarvadio, Rima Usmanov, Lindsay Shapiro, and Dina Rosemarin. אני נרגשת במיוחד להציג בפניכם את הצוות של בית הספר קורט. מרתה מזו, תמי סרבדיו, רימה אוסמנוב, לינזי שפירו ודינה רוזמרין. העולם הבינלאומי ציון עוזרי, המייסד והמנהל האומנותי של תוכנית עדשה יהודית. Now we'll hear another message from the international photographer Zion Ozeri, founder and creative director of the Jewish Lens. Hi, my name is Zion Ozeri. I'm the founder of the Jewish Lens, and I'm a photographer who documents Jewish communities around the world. I want to welcome you, and wish you good luck with these contests, the Jewish Lens contest. Thank you so much, and good luck. אנחנו מבקשים להודות למחלקה לארגון ולקשר עם ישראלים בתפוצות בהסתדרות הציונית העולמית על התמיכה המתמשכת ועל השותפות בתוכנית. כעת נשמע ברכה מפי יושבת ראש המחלקה, גוסטי יהושע ברוורמן. We'd like to thank the Department of Irgun and Israelis Abroad and the World Zionist Organization for their ongoing support and partnership in the Jewish Lens program. Now, let's hear a message from Gusti Yoshua Braverman, head of the Department of Irgun and Israelis Abroad, World Zionist Organization. Dear winners, Mazal Tov, welcome to Israel, this time through the lens of your camera. We are thrilled to collaborate this year once again, with Muzeon Anu. It seems to be very obvious that during these 2 years of pandemic, we have learned to cherish the nature. This year we celebrate through you the nature and your connection with the State of Israel. So thank you for participating, and again, Mazal Tov from all of us. Our motto at the museum is, you are part of the story. This year, thousands of Jewish teens took part in the Jewish Lens program, which challenges participants to explore their Jewish lives through photography. This year is a Shemitah year, so participants sent their photos in under the theme of nature and environment. האני מאמין שלנו במוזיאון הוא אתם חלק מהסיפור. השנה אלפי בני נוער יהודים לקחו חלק בתוכנית העדשה היהודית, אשר מזמינה את המשתתפים לחקור את החיים היהודיים שלהם דרך צילום. היות ואנחנו בשנת שמיטה, המשתתפים שלחו תמונות תחת הנושא טבע וסביבה. So, what are we going to do today? We're going to visit the Jewish Lens Gallery, announce the winners of the competition, get a taste of the brand new museum, and hear from participants from around the world. אז מה נעשה הערב? נצפה בתמונות ששלחו המשתתפים בתחרות, נכריז על הזוכים, נטעם מעט מנפלאות המוזיאון החדש, ונכיר משתתפים מרחבי העולם. Just a year ago, we opened a brand new museum. It is the largest Jewish museum in the world. And in it, 3 floors of Jewish culture, history, and practice come to life. It has hundreds of displays and dozens of interactives with touch screens and holograms. We can't wait to see you here in Tel Aviv on your next trip to Israel. רק לפני שנה פתחנו מוזיאון חדש. 3 קומות של תרבות, היסטוריה ואורח חיים יהודי קמות לתחייה במוזיאון היהודי הגדול בעולם, עם מאות תצוגות, עשרות פעילויות אינטראקטיביות, מסכי מדגה והולוגרמות. אנחנו מצפים לראות אתכם בתל אביב בביקור הבא שלכם בישראל. But why are we just talking about the museum? Let's have a look at it. אבל למה להמשיך לדבר? בואו נראה את המוזיאון. אנחנו גאים להציג טעימה קטנה ממוזיאון אנו, מוזיאון העם היהודי.
We're now going to tour the Jewish Lens exhibit. This year's gallery is themed nature and environment because it is a Shemitah year. We can think about nature in many different ways. Before we show you these amazing photos, we want to hear from you. Write in the chat the words that come to mind when we say nature. כעת נצא לסיור בתערוכת העדשה היהודית. הגלריה של שנת 2022 היא בנושא טבע וסביבה. היות ואנחנו בשנת שמיטה, אנחנו יכולים לחשוב על הטבע בדרכים שונות ומגוונות. לפני שנציג את הצילומים המדהימים שלכם, אנחנו רוצים לשמוע מכם. כתבו בבקשה בצ'אט את המילה שעולה בראשכם כשאנחנו אומרים טבע. חיים, life. Tami Salvadio writes life. אדריאנה כתבה God's work. אדריאנה כתבה עבודת האל. Marley B. Moshe from Brazil wrote Shalom, peace. לוי שבון wrote sunset, זריחה. שקיעה. שקיעה. לוי שבון כתב שקיעה. מיטל חופי כתבה יופי, beauty. Tanya Schwartz wrote life. Tanya Schwartz כתבה חיים. And now, the moment we are all waiting for. Please give us a wave for the special mentions into international category. ועכשיו, לרגע שכולנו חיכינו לו, קבלו בתרועות את התמונות הזוכות בציון לשבח בקטגוריה הבינלאומית. חנה שוקרון, בית ספר אבן גבירול, מדריד, ספרד. Nature and Judaism. Chana Shokron, Colegio Ibn Gabirol, Madrid, Spain. נקודה בים, שרית צרפתי בן הסייג, בית ספר מורל אילוסס, קרקס, ונצואלה. A Dot in the Sea, Sarit Sarfati Ben Asayag, Colegio Morai Iluses, Caracas, Venezuela. אופרטיב ישראלי בעם, ברנדה סרגוסטי, בית ספר ישראלי, אסונסיון, פרגוואי. Israeli Cooperative Limited, Brenda Saragusti, Colegio Estado de Israel, Asunción, Paraguay. הבריאה, תהליך, סבסטיאן לויולה, בית ספר ויצמן, סנטיאגו, צ'ילה. Creation, a process, Sebastian Loyola, Instituto Weizmann, Santiago, Chile. ביאליק, בית הספר חיים נחמן ביאליק, סנטה פה, ארגנטינה. The Escape, the staff of Chaim Nachman Bialik School, Colegio Chaim Nachman Bialik, Santa Fe, Argentina. ויאס אסטרדה, יער אשר, בית ספר יבנה, מקסיקו סיטי, מקסיקו. Naturalness, Tobias Estrada Yar Asher, Escola Yavne, Mexico City, Mexico. מישל גרוס סטיינברג, בית ספר יהודי ברזילאי רנסנקה, סאו פאולו, ברזיל. Ways, Michelle Gross Steinberg, Colegio Hebraico Brasileo Renascença, Sao Paulo, Brazil. לוי, האקדמיה המרכזית בטורונטו, טורונטו, קנדה. Clouds, Asher Levy, Central Toronto Academy, Toronto, Canada. דוד הייטן, בית ספר יהודי קהילתי על שם לינקולן, לינקולן, נברסקה, ארצות הברית. The Pillars, David Heighton, Lincoln Jewish Community School, Lincoln, Nebraska, USA. איבון פיבונאצ'י, אמילי גרינבלט, בית הספר על שם הרב יעקב H. אפסטין ללימודי יהדות, סירקיוז, ניו יורק, ארצות הברית. Fibonacci Dreidel, Emily Greenblatt, Rabbi Jacob H. Epstein School of Jewish Studies, Syracuse, New York, USA. אילומדוף, בית הספר וובר, אטלנטה, ג'ורג'יה, ארצות הברית. Our Kingdom, Milo Medoff, the Weber School, Atlanta, Georgia, USA. גיל החופש, אלברט ביי, בית הספר יהודי קונטרה קוסטה, לפייט, קליפורניה, ארצות הברית. The River to Freedom,
Albert Bai, Contra Costa Jewish Day School, Lafayette, California, USA. מדרגות הזורחות, אמיליה צ'יקילבסקי, בית ספר יהודי קונטרה קוסטה, לפייט, קליפורניה, ארצות הברית. The Shining Stairs, Amelia Chikilevsky, Contra Costa Jewish Day School, Lafayette, California, USA. אבן נגף, נורה דיאנה מרגיטה, אוניברסיטת בודפסט למדעי היהדות, בודפסט, הונגריה. Stolperstein, Nora Diana Margita, University of Jewish Studies, Budapest, Hungary. Hi, my name is Nora Margita. I'm living in Budapest, in the capital of Hungary. I'm a PhD student of the Jewish University, dealing with women education in Hungary and mainly in Budapest. I'm so surprised and very glad that you choose my photography. I also work as a tour guide in the capital, and I always found this kind of memorial, which you can see on the picture, very moving and surprising. I always have to stop to read them, and I think it's very minimal and very moving as well. That's it. Thank you very much. אור הגזנוז, על אולכסנדריה קוזמנקו, בית ספר אורט 141, קייב, אוקראינה. The Hidden Light, Oleksandra Kuzmenko, Educational Complex 141, Ort, Kiev, Ukraine. הרבגוניות של החיים, ארתור גורימי, הסוכנות היהודית, טשקנט, אוזבקיסטן. Versatility of Life, Artur Goremikin, סוכנות טשקנט, טשקנט, אוזבקיסטן. דוד שירבקוב, הסוכנות היהודית, טשקנט, אוזבקיסטן, שם התמונה, העם היהודי. The Jewish People, David Sherbakov, סוכנות טשקנט, טשקנט, אוזבקיסטן. בריאה, מרטינז שם שלום עליכם, וילנוס, ליטא. Creation, Martinas Misiunas, Vilnius Sholem Aleichem Ort High School, Vilnius, Lithuania. יוצא אותו החוצה, ויאמר, הבט נא השמיימה וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו, קור יהיה זרעך. סטפניה חומנקו, בית ספר אור אבנר, ז'יטומיר, אוקראינה. Look up in the sky and count the stars. Stefania Khomenko, Or Avner Day School, Zhitomir, Ukraine. גשר הרב דורי, יפים ביידר, בית ספר גשר 42, סמרה. Of Generations, Efim Baider, School number 42, Samara, Russia. זה לא רק משחק, ראובן אולג לפושקין, בית ספר אור אבנר, נובוסיבירסק, רוסיה. This is not just a toy. Reuven Oleg Lapushkin, Or Avner, Novosibirsk, Russia. And now we are excited to announce the winners of the 2022 Jewish Lens competition in the International Gallery category. ועכשיו אנחנו נרגשים להציג את הזוכים בקטגוריה הבינלאומית בתחרות עדשה יהודית 2022. במקום השלישי, העיגול האינסופי, נטליה קריצלר פינקלר, בית ספר עברית ספרדית, מקסיקו סיטי, מקסיקו. In the third place, the Infinity Circle, Natalia Kritzler-Finkler, Colegio Hebreo Sefaradi, Mexico City, Mexico. Hola, mi nombre es Ana Charnevich y voy en el Colegio Hebreo Targut en sexto de bachillerato. Mi maestra es Tania Schwartz.
El sentimiento de las fiestas judías es inigualable, pero la manera en la que lo hacemos es la que puede cambiar. No importa dónde ni con qué, lo importante es mantener viva la luz y el espíritu de la unión. Justamente para mí eso significa la Hanukkah, porque me une a mí con las tradiciones de mi familia, además que me identifica como pueblo judío. La luz que vemos representada en diferentes aspectos en la vida se entrelaza contra la naturaleza para formar un vínculo de unidad y corresponsabilidad. שני בקטגוריה הבינלאומית, תפילת ערבית, לוי שבן, די קונטרה קוסטה, לפייט, קליפורניה, ארצות הברית. And in second place, we have Evening Prayer by Levi Shaban, Contra Costa Jewish Day School, Lafayette, California, USA. Hi, my name is Levi Shaban. I'm in 8th grade, and I go to the Contra Costa Jewish Day School in Lafayette, California. When my wonderful teacher Hadass Reveh introduced this photo competition assignment, a photo I wanted to take immediately came into mind. My mom has been a rabbi in Cantor for many years, and I was inspired by this. For my photo, I first imagined her praying on the top of a hill that overlooked trees, a bay, and a gorgeous sunset. She would be wearing a talit and kippah, and her hands would be over her head with the talit draped above them. Over time, my idea for the photo evolved, and I decided to have my mom praying instead of hands above her head. After taking hundreds of different shots at different angles and distances, I narrowed it down to one shot titled Evening Prayer. The message I was trying to send while taking this picture is that God and nature are one, and in the center of both is where prayer lives. I grew up in a Jewish household with a mother who was deeply involved in synagogue life. Prayer has also always been a part of me, so this photo is fitting to who I am and who I'm going to be. Thank you. עץ השדה, התמונה של אלכסנדרה דידובסקיה, מבית הספר אור אבנר מז'יטומיר באוקראינה. And in the first place in the International Gallery category, Man is Like a Tree in the Field, a photo by Alexandra Didovskaya from the private secondary school Or Avner, Zhitomir, Ukraine. Congratulations to all the winners. Congratulations, everyone. And now, I'm sorry. Здравствуйте, меня зовут Александра Дидовская, я ученица Житомирской приватной гимназии Ор Авнер. Моя фотография называется «Человек как дерево полевое». Моим руководителем была моя учительница Елена Михайловна. Изначально идеей моей фотографии было показать не только аналогию между деревом и человеком, а и то, как еврейские философы подходили к вопросу человеческой жизни и влияющих на ее поступки. Я учусь в еврейской гимназии, и мы много говорим о мицвот, о добрых делах, несущих свет в этот мир. Чем больше света мы зажигаем своими поступками, тем светлее будет окружающий мир. К сожалению, на моей родине, в Украине, сейчас идет война. Так получилось, что многим людям, в том числе и моей семье, пришлось оторваться от дома. И сейчас я нахожусь в Германии. Мы сейчас оторваны от страны, своей земли и от корней, но оторваны мы физически. Но именно в этой ситуации мы не должны забывать, что каждое наше доброе дело приближает нашу победу. Хочу напомнить, что в первые дни войны наш президент Владимир Зеленский сказал очень важную фразу, которая знакома каждому еврею. Свет побеждает тьму. Congratulations to all the winners, and we would like to take this opportunity to wish for peace around the world in these times. ברכות לכל הזוכים, ואנחנו רוצים לנצל את ההזדמנות ולייחל ולהתפלל לשלום בכל רחבי העולם. And now, live from Israel, please give us away for the special mentions in the Israeli category. ובשידור חי מתל אביב, ישראל, קבלו את הזוכים בציון לשבח בקטגוריה הישראלית.
יאלי חכמוב, תיכונית על שם אלתרמן, תל אביב, ישראל. Flower Blossom, יאלי חכמוב, תיכונית אלתרמן, תל אביב, ישראל. ישראל בתמונה אחת, הלל עיני וניצן אילני, אורט גרינברג, קריית טבעון, ישראל. All of Israel in one photo. Hallel Aini and Nitzan Ilani, Ort Greenberg, Kiryat Tivon, Israel. אל ועם ישראל, מרק שלייפר, אורט עירוני ד', מודיעין, ישראל. The Israeli flag and Israeli nation. Mark Schleifer, Ort Ironi Daled, Modi'in, Israel. עולם בכף ידי, אריאל אנגולץ, חטיבת שזר, כפר סבא. The world in my palm, Ariel Angoltz, Shazar Junior High School, Kfar Saba, Israel. דברים הקטנים, פיה פלד מרון, תיכון רעות לאומנויות, חיפה. The little things, Faya Peled Maron, Reut High School for the Arts, Haifa, Israel. עינת צ'ילין, ברנקו וייס, חיפה. Festival of Light, Polina Chilin, Branko Weiss, Haifa. להבה ישראלית, היילי אור דרור, מקווה ישראל הישראלי-צרפתי, חולון. Israeli Flame, Haley Or Dror, Israeli French Mikve Israel, Chulon. תפילה לגשם, רוני ביטון, מקיף זין, עמל רמות, באר שבע. Prayer for Rain, Roni Biton, Mekif Zain Amal Ramot, Beersheva. יער הדקלים, פולינה סמרוב, היחידה לקידום נוער, באר שבע. The Palm Tree Forest, Polina Samarov, Youth Advancement Movement, Beersheva. בוקר סתווי, אליה היימר, מקיף אזור ימית, באר טוביה. Autumn Morning, Elia Heimer, Amit Mekif Ezori, Be'er Tuvia. כי האדם עץ השדה, מאור מלכה, היחידה לקידום נוער, אשקלון. Man is like a tree in the field, Maor Malka, Youth Advancement Unit, Ashkelon. קיום מזווית אחרת, רון בן ארוש ורועי סגל, היחידה לקידום נוער, אשדוד. Another angle of coexistence, Ron Ben Arush and Roy Segal, Youth Advancement Movement, Ashdod. חפץ העובר בשלושה דורות, עדן רוזנבלט, מקיף זין, אשדוד. Family Heirloom, Eden Rosenblatt, Mekif Zain, Ashdod. האש, מיתר אחיטוב, היחידה לקידום נוער, אופקים. Barbecue, Meitar Achituv, Youth Advancement Movement, Ofakim. מים קדושים, אדיר אוסוסקין, בית הספר כרמים, בנימינה. Holy Water, Adir Ososkin, Kramim School, Binyamina. And now we are excited to announce the winners of the 2022 Jewish Lens competition in the Israeli category. וכעת אנו נרגשים להכריז על הזוכים במקומות הראשונים בתחרות העדשה היהודית בקטגוריה הישראלית. במקום השלישי, חקלאות אתיופית, אימאווה אמבלו, מתיכון ברנקו וייס, פתח תקווה. In third place, traditional Ethiopian agriculture, Imawa Ambalo, Branko Weiss High School, Petach Tikva. אלישע טבול, ישיבת רגבים בנגב, בני נצרים. In second place, Trails by Elisha Tabul, Yeshivat Regavim in the Negev, Bnei Netzarim. הצמחת מנהיגות בדואית צעירה, אדהם אל-אמור, אורת אל-פרוק כסייפה. And in the first place, we have Fostering Young Bedouin Leadership by Adham Al-Amur, Ort Al-Farouk Ksaife. תחרות העדשה היהודית היא חלק חשוב בתחרות הצלמים הבינלאומיים, המתקיימת דרך בית התפוצות בשיתוף הצלם ציון עוזרי. היא כמובן
הייתה מיועדת לבני נוער בגיל 14 עד 18. במסגרת שלה התלמידים משתתפים בתחרות עם תמונות שמתבטא בקשר שלהם לטבע. את התמונה הם בוחרים מהחיים שלהם. שלום לכולם, לי קוראים מוחמד, המורה לתקשורת בבית ספר אל-פרוק סייפה כ8 שנים. התוכנית כאן היא תמכה בהשתייכות של התלמידים למקום שהם גדלו פה. הפעם זה הייתה להם הזדמנות לבוא ולהביא שינוי בתחרות עצמה. הפעם הם לא צריכים להיות יהודים בשביל להשתתף. בזכות ההזדמנות שאנו נתנו לתלמידים שלנו, הם השתתפו גם בשנים קודמות. לא רק השתתפו, אלא גם זכו. אנחנו מודים מכאן לתמי על היחס, על האהבה, על התמיכה שמביאה לתלמידים שלנו. על הזכות לתת להם להיות חלק מהתחרות הזאת. היא חיברה אותם, קישרה אותם לתמונות שלהם, לטבע ולמקום שהם גודלים פה. לא רק למדינה שהם גודלים בה. הביאה להם הזדמנות לתת דברים מהחיים שלהם, בלי התייחסות לדת, לגזע או למין. אנחנו מכאן הבינו שינוי גם לחיים של התלמידים. התלמידים רואים את החיים שלהם היומיומיים שונה ממה שהם רואים בעצם ביום-יום. רואים אותה דרך התמונה, רואים אותה איך מתפתה בעיניים של אחרים, איך כן מעניינת גם אנשים שלא גרים בה. אנחנו מודים כאן לכל התומכים ולכל העוזרים, ומאחלים לכולם הצלחה רבה בהשתתפות, הצלחה רבה בתחרות. שיהיה לכולם ערב מצוין ומקסים. Congratulations to all of our winners. מזל טוב לכל הזוכים שלנו. Now that we've all been inspired by these photos, we would like to hear from you one last time. Please write a positive one-word wish you have for all of us in the future, right now in the chat. ועכשיו, אחרי שקיבלנו השראה מכל התמונות שלכם, אנחנו רוצים לשמוע אתכם שוב. הפעם שאתם רוצים לאחל לכולנו לעתיד. So Hadass Raveh says peace. Veronica also says peace. Levi Shaban says happiness. Tami Salvadio says achdut, unity. Itzik Ben Arush says dukiyum, coexistence. Jessica Finkel says Judaism, Yahadut. Sarit Sarfati says shalom. Orit Levitan also says shalom, peace. Thank you again to the educators for bringing this event to your communities, to the students for your hard work and creativity, and to the families for your support. אנחנו רוצים להודות שוב לכל המחנכים והמורים שלקחו חלק פעיל בתוכנית והביאו אותה לקהילות שלכם, לתלמידים על העבודה הקשה והיצירתיות ולמשפחות על התמיכה. To our interns, volunteers, and Bat Shirut at ANU for all of your work in making this happen. And thank you to the judging panel for your thoughts and for the time taken to review the overwhelming number of photos we received this year. אנחנו רוצים להודות לבת השירות, למתמחות ולמתנדבים המסורים שלנו, באנו, על העזרה בהכנת הגלריה והתערוכה. תודה לחבר השופטים על המחשבה והזמן שהשקעתם במעבר על כמות עצומה של תמונות שקיבלנו השנה. The in-person Jewish Lens Gallery is open. Please come and visit us to see your photo on display. תערוכת העדשה היהודית 22 נפתחה. בואו לבקר אותנו באנו, מוזיאון העם היהודי, וחפשו את התמונות שלכם בתערוכה. We'll conclude today's ceremony with one of our favorite songs from the new core exhibition here at ANU. It is by the Israeli musician Sha'anan Street and includes 100 famous Jews from history. Who knows? Maybe you'll be on the list one day. Thank you all for joining us this evening for the 2022 online Jewish Lens Gallery opening, brought to you by ANU, Museum of the Jewish People in Tel Aviv. Good evening. נסיים את הטקס שלנו עם אחד השירים האהובים עלינו מהתערוכה החדשה במוזיאון אנו, מוזיאון העם היהודי.
שיר שנכתב ובוצע על ידי המוזיקאי שאנן סטריט, וכולל בתוכו 100 יהודים מפורסמים לאורך ההיסטוריה. מי יודע? אולי יום אחד גם אתם תהיו ברשימה. תודה רבה לכולכם שהצטרפתם אלינו לפתיחת הגלריה של תוכנית העדשה היהודית 22 הערב. בואו לבקר אותנו באנו, מוזיאון העם היהודי, והמשך ערב טוב. בכל השפות, בכל התחומים, לאן שלא מסתכלים, לא מתקשה להבחין בכמויות אדירות של יהודים משפיעים. פילוסופים כמו ברנר, עומרי לוי, בטי פרידן ואייזי אברלין, הרברט מרקוזה, בובר ולאובן, דרידה ז'אק לא פסק בגזענות להיאבק. ארכיטקטים כמו משה ספדיה, עם עבודות שלו בכל מקום מקנדה ועד לכותל המערבי, וציירים רק שגל מהחלונות קמים ביזרות, ורד מרד אופנהיים ועמדאו מודליאני שצייר נשים עם צוואר ארוך כזה יעני. אני ליבוביץ שינתה את הצילום, ג'רי סיינפלד כתב תוכנית שלמה על כלום, התיאטרון שלמה מיכולס, יעקב צנוע, חנוך לוין, אתם מבינים שזה עוד בלי קולנוע, וודי אלן, קלוד אלושסטר, ויקטוריה אברהם וספילברג שכל סרט שלו ריסק את העולם. עסקים מצטיינים ומצטיינות, טסטי לאודר זאת שהמציאה את הדוגמיות, באופנה DKNY, דונה קארן, בקוסמטיקה הלנה רובינשטיין, מרק זקרברג שינה את המושג חברות, שעשה ספר פילנטרופ להשקעות בבנקאות, מייקל בלומברג, לין שוסטרמן, חיים סבן ודניאל כהנמן, חוקר של חוסר ודאות, ברפואה ומדע איינשטיין בראש הרשימה, אבל לא רק הוקי, כהן תנוג'י ודן שכטמן ועד יונת לקחו נובל, וגם ריטה לוי, מוטל צ'יניס, לא להתבלבל. ומעניין מה פרויד היה אומר על העניין שנילס בוהר פיזיקאי היה וגם כדורגלן, ואם מישהו ספורט יהודי משמיץ 11 מדליות 2 מילים מרק ספילס. הספר עוד מלפני שהייתה ארץ, בוקר אחד התעורר גגו סמסה והוא שרץ, פרנץ קפקא חרץ את דינו, איזה גאון היה שי עגנון, תמיד ניפה מספרי בשבי, סינגר אסימוב, קלריס ליספקטור, עמוס עוז וז'קלין כהנוף, פסטרנק. Thank you everyone and good night.